שכבתה האהבה. חלמתי על ימים יותר יפים. לפני 3 שנים בערך ישבתי פה בגינה איפה שנירה יושבת עם עופרה ככה, ודיברתי כהרגלי עם אמא, ושמעתי מהגדר את השירה שלהם, כי הם בעצם הנציחו את ענת, שהיא שכנה שלנו, שלדאבוננו נפטרה לפני כבר 4 או 5 שנים, ועשו ערב לזכרה. וסיפרתי לאמא, והיא אמרה רק, יפה, זה הספיק לי. אז אני יודעת, אני מכירה אותה. אז, וציינתי לי, אמרתי, אוקיי, ככה, אם זה מה שהיא רוצה, כך זה יהיה. ובעצם הערב הזה היה אמור להתרחש בדיוק לפני שנה. אבל כולנו, מוחנו היה במקום אחר, שלא לדבר על זה שאף אחד גם לא היה בבית, כל הבנים היו מגויסים. אז דחינו את זה לשנה, ואני נורא נורא שמחה שאתם איתנו. הרבה שהיו אמורים כבר להיות איתנו כבר לא פה, ככה אני מסתכלת ורואה את הפנים חסרות. ואני מתנצלת מראש, יש לנו ככה את הגן הרבי, שאנחנו מיד הברז נפתח וזה, אז תסלחו לי, אני כנראה אדמה, וזה לא יהיה פעם ולא יהיה פעמיים. אבל תודה שבאתם, ואני אזמין את אבא שלי. והילד מנחה איתי את הערב, היא ככה, עשיתי שגר ושכח כי עליה אפשר לסמוך, אז הילד תיקח את הפיקוד, ואבא לב. לא, אתה. התאספנו כאן הערב בביתם של מיכל ויהודה היקרים, משפחתנו וכל ידידיה וידידייך ומוקירייך. לחלוק עמך, אשתי היקרה והאהובה, את יום הזיכרון השני שנך עמנו. ואהובה אלייך רבים, וקשה לי להאמין שחלפו כבר 2 שנך איתנו. לפעמים כשאני יושב בסלון ודפדף בספר הנפלא שכתבת, ורואה את תמונתך עם העיניים היפות וצחוקך המקסים, ליבי נמלא שוב ושוב באהבה געגועים אלייך, ושואל למה המחלה הארורה הזו לא נדחתה לעוד מספר שנים. אתמול יום שישי כולנו היינו איתך ליד קברך לציון 2 שלצערי הרב אינך איתנו, עמנו. כולם הביעו את רחשי ליבם על חסרונך, אהבתם והגעגועים אלייך. העליתי זיכרונות וסיפרתי על 64 שנות חיים המשותפים שבנינו במו ידינו באהבה, דאגה ומסירות רבה. על המשפחה הנפלאה שהקמנו, בעיקר בזכותך, שידעת להעניק תשומת לב אישית לכל אחת ואחד מהם, אם בשיעורי האנגלית או בכל תחום אחר. פעמים רבות שוחחנו על כך, עד כמה היית קשורה אליהם וגאה בהם. היום גם היית מתמוגגת ונהנית מעניינים אילייקי ושוהמי החמודים והמתוקים. אילייקי החמוד והמתוק חגגו יום הולדת 2. הוא היה כל כך מקסים, הבין ונהנה, הוא פשוט לא רצה שזה ייגמר. לשוהמי המתוקה והחמודה תהיה בקרוב בת שנה, וכמובן יחגגו גם לה. כמה מצער ועצוב שאינך עמנו. אני מדמיין עד כמה היית מתמוגגת ונהנית. בערב ליל השבת הוזמנו לאביבה ואביעד לארוחה שהילדים והנכדים הכינו במתכונת בישולים שלך האהובים עליהם. לא אמנה את כולם. אציין רק את החצילים האהובים שמיכלי הכינה, אביעד טעם
ודמעות נקפו בעיניו ואמר, הטעם בדיוק כמו חצלים שלך. כן, וגם כדורי הבשר, תפוחי אדמה, ועוד שאביבה הכינה, היה מושלם, וציינה שלמדה מכך גם להעריך את ההכנות, העבודה והזמן שהגש לארוחות ליל שבת שערכנו בביתנו. אכן היה מושלם, הייתה רק חסרה היד שלך לסיום. שער הערב גם היה מענה מאוד, כולם שחקו עם אילייקי ושואמי, עברו מיד ליד, צחקו, נהנו ושיעשו את כולם. רק מצער שלא חווית ערב זה איתנו, אשתי היקרה והאהובה. בצער רב לא יכולנו לקיים בשנה שעברה את יום הזיכרון, בגלל האסון הנורא שפקד את מדינתנו ב7/10 שנה שעברה, בתקופת הפתע הברוטלית של החמאס. לא אכנס לכל הזוועות המלחמה שהם ביצעו ביישובים רבים. זוועה כזו לא הייתה מאז השואה. המלחמה שפרצו מאז עדיין נמשכת ולא רואים את סופה. קיוויתי מאוד מאוד שנכדינו לא ידעו עוד מלחמות, אבל לצערי הרב עדיין אין כל פתרון. לפחות אני מתנחם בכך שזוועות אלו של 7/10 שנה שעברה נחסך ממך. בעצב וגעגועים רבים ובצער רב אני שוב נפרד ממך, אשתי היקרה והאהובה, אבל נוצר אותך בליבי לעד. יהי זכרך ברוך. אני מודה בשמי ובשם פנינה לכולכם שבאתם לחלוק עמנו יום זיכרון זה. אז אני אחייניתה של פנינה, ומאוד מאוד מתרגשת הערב הזה. אני מסתכלת על השירים שבחרנו. לא באמת רוצים. מסתכלת על השירים שבחרנו, ואני יושבת עם חיוך למרות שהם כבדים חלקם ועצובים, כי בכולם בעיניי זה נורא נורא פנינה, הגעגוע והכנסת האורחים והמילה טובה והאהבה, ונורא ניסינו to capture it בערב אחד, כי באמת כל מי שפה פשוט נורא נורא אהב אותה. הדארי? והיא אהבה. הבת של יהודה ומיכל, נכדה של פנינה. אני אקליל טיפה ולהגיד שבאתי כאילו עכשיו בגישה של לדבר על זיכרון קצר מסבתא. יש כל כך הרבה, אבל החלטתי ככה לנצור איזה רגע שהאמת שגם שני השירים האחרונים שעכשיו שרנו די מתקשרים. ראשון זה יש בי אהבה, שעשינו סרטון מהקורונה לסבא וסבתא, כל המשפחה, שלא יכולנו לחגוג יחד חג בפסח, אז שמנו את השיר הזה ברקע, וגם מילה טובה, אז שניהם התקשרו לי למה שאני רוצה לספר. אז מאז שאני זוכרת את עצמי, אירועים משפחתיים היו דבר שסבתא תמיד ציפתה לו, תמיד נתנה לו הרבה חשיבות. כולנו כנכדים זוכרים כמה חיכינו לברכות יום ההולדת שכתבה, ובעיקר בבר או בת מצווה. הכתיבה וההתבטאות הכי נכונה הייתה הכוח המיוחד מאוד מאוד שלה. היא ריגשה תמיד את כולנו, לא משנה באיזה גיל היינו. אני זוכרת שבבת המצווה שלי בכיתי בהתרגשות כשדיברה. זו הייתה פעם ראשונה שבכיתי אי פעם מברכה. בטקס החינה היא הקריאה והחברות הכי טובות שלי בכו. ויש לי את זה מצולם. אפילו בעת המחלה היא הצליחה להתרגש מהאירועים המשפחתיים. כולנו מאמינים שזה גם מה שהחזיק אותה איתנו במשך שנתיים מהאבחון. בר המצווה של עומר, חתונה של גלעד ואתר, חתונה שלי ושל גל, וכולם היא ציפתה. התכוננה, תיאמה מראש את עיתוי טיפולי הכימו,
קנתה בגדים, תכשיטים יפים, נעליים, התאפרה, התחגגה לכבוד האירוע, ספרה את הימים. בגלל שידעתי כמה זה חשוב לה, אחד הדגשים שהיו לי בחתונה הוא פשוט לדאוג שהיא נהנית, שטוב לה. זה התחיל מלשנות את המועד בעקבות הקורונה, בשישי בצהריים, אחרי תקופה שלא התראינו ופחדנו להתחבק, כדי חלילה לא להעמיד אותה ואת סבא בסכנת בריאות, רציתי שהחתונה תהיה הפיצוי שלה. קבעתי הצהריים כדי שהיא תוכל להיות נוכחת בכולה ולהתרגש מכל רגע. שמרתי לה ולכל הסבים מקום בחופה עם שמות, ביקשתי ממנהלי האירוע לשים לב אליה כל הזמן. נתנו דגש למלצרים לבדוק שלא חסר לה דבר. כולם, כולל החברות הכי טובות שלי, ידעו שהכי חשוב לי שהיא תהנה. אחרי האירוע התכתבנו בערב. היא הייתה בהיי מטורף, רואים את זה גם בתמונות שכזה קצת מופיעות פה. הצלחתי וזה היה האושר הכי גדול שלי. הייתי מאושרת מזה שהצלחתי לגרום לה. ואני מצטטת את ההודעות שלה שקראתי והיה לי מעט קשה, אבל היא רשמה, הכל היה אדיר, מושקע, טעים, אווירה הכי מחבקת. אתם הכי יפים ומחבקים בעולם, וכך הייתה האווירה בחתונה. מושקע, מקום מדהים, אוכל לילה, אווירה נהדרת, הכל. ויומיים אחרי זה רשמה לי, דרי, אני עדיין בהיי, לא מפסיקה לשחזר כל דקה מהחתונה. אז זה היה הרגע הכי טוב. אחד מהרגעים הכי קסומים שהיו לי איתה, אני כאילו קצת קשה, ככה, אבל אני באמת רוצה להיזכר בדברים האלה. ואני אוסיף עוד איזה זיכרון קצר, שתמיד שהיא הייתה מארחת אותנו, אחד הדברים שהיא הכי הייתה אוהבת זה שנטעם משהו שהיא הכינה, איזה עוגיות, אני לא הייתי לקוחה כזאת טובה, כי אני לא כזו אוהבת אגוזים, אבל הבת שלי אוכלת הכל, וכל מה שחשבתי עליו זה שהיא הייתה מתמוגגת מהמאפים שלה. אז אני לוקחת את זה איתי, אני אכין לה את זה, נראה מה היא תגיד. זהו, אני אוהבת אותך סבתא, אם את שומעת, ואני מאושרת שכולם פה לזכור אותך. שדלתם ניגונים מאימי ואבי, ניגונים מזמורים שכוחים, גרעינים ושם לבד. שמי חווה, ואני הכרתי פנינה לפני 56 שנים. מינוס, חלפו. משפחה וחברים יקרים. מינוס שלי, חלפו שנתיים בת איננה. הכאב לא דוהה. מתגעגעת לימים שנפגשנו לראשונה בשנת 1968. באקראי קיבלתי את מספר הטלפון מאמא בגן הילדים. מיקי זוכרת אותה, קראו לה ליטיק, כבר לא חיה. המועדון של החברות שלנו התכווץ עכשיו. נשאלה דניאלה, וריבה שלנו כבר גם איננה, וגם אמא איננה. בקיצור, קיבלתי את מספר הטלפון מאמא של ליטיק בגן הילדים. הילדים שלנו היו יחד מאותו גן, ואלו היו דבריה. את נוסעת לקווינס? נפלא. יש לי חברה טובה בפלאשינג, תתקשרי עם מסרי דש, והיא תעזור לכם בהתארגנויות הרשלמות. הגענו לניו יורק בקיץ 68. ינקלה התקבל ללימודי מוזיקה במנהטן, והגענו עם שני ילדים קטנים. שחר, ב3.5 חודשים בתהליך, אחותה הבכורה, שאיננה איתנו עוד, בת 4. למחרת, ללא היסוס, התקשרתי לפנינה, בניין באה, וארגנה לנו כל מה שצריך. הדירה הייתה ריקה. היה קליק מיידי. כל מי שיושב פה היום יודע את גדולתה ויכולותיה של אהובתנו,
אין קושי, אין בעיה, הכל נעשה בקלות ומכל הלב. אמיתי לגמרי. זאת פנינה שלנו היקרה, שלא השאירה שום בעיה וצורך ללא מענה. כמובן שבין היתר דאגה לי לעבודה, כמורה בבית הספר, בו עבדה. מורה שיצאה לחופשת לידה, והופ, חווה כבר הייתה מוצבת במקומה. היא ארגנה גן ילדים לילדה, דאגה להסעות ולקנות בסופר, לצעצועים, ומעל הכל, כל סוף שבוע שהיו חגים, היינו חלק מהמשפחה הקטנה שלה, משולבים בכל החיים, בכל האירועים. בימי ראשון זכור לי שאריה וינקלה והילדים, טלי, שחר, מיקי ואביעל, בילו בפארק כסינה, ואנחנו לימדנו בסנדי סקול. הכל תקתק. וזו בהחלט הייתה עזרה בכתף חמה שלא שוכחים עד עצם היום הזה. זכינו באריה ופנינה שדאגו לכל מחזורנו, אנשים טובים ואכפתיים. וגם הכירו לנו את הסטודנטים הישראלים שברבות הימים הפכו לחברים קרובים. דניאלה פה הערב, נכס נרכש. כשפנינה חלתה חרב עליי עולמי, התקשיתי להקל את הכאב והסבל שהיא עוברת. אבל כולנו יודעים וזוכרים איך היא נלחמה כמו לביאה ולא ויתרה לעצמה. לינה שלי, אחרי המוות הטרגי הזה שלך ושל טלי שלנו, נפלה בי התובנה המזוקקת שהחיים שלנו בעולם הזה הם זמניים, וחובה ליהנות מהחיים כמה שיותר, לא לאבד תקווה, ויש ליצור את הרגע. ושוב אחזור על הקלישאה השחוקה, האהבה זה כל הסיפור. כל אהבה שנוכל להשיג או להעניק, כל שמץ של אושר שנוכל לגנוב או להרעיף, כל מידה ולו זמנית של חסד, ננציח את הרגע ונאמר תודה. את בליבי תמיד אוהבת ומתגעגעת. אז אני האחות הקטנה. בשלבים ראשונים הייתי זאת שהסתרכה אחריה לכל מקום, כי כך היה נהוג. זאת הייתה חוויה פחות רצויה לאחים הגדולים, אבל בייביסיטר היה מושג שלא נשמע. רק שנים אחרי חזרתה ארצה, הפכנו אחותי ואני להיות חברות נפש. מבית ההורים זכורים המפגשים עם חבריהם, כשהביאו את הילדים ושרנו יחד שירים רוסיים בעברית. מי שרצו להשוויץ בו התבקש לעלות על כיסא ולשיר לפני כולם. גם פנינה וגם אני ידענו 2 שירים ברוסית. וכמובן עלינו לשיר לפני כולם. את הבית היטיבה אחותי לשמר עם מאכלים מהבית. פינוקים אמיתיים שזכיתי בהם, היא טרחה ועשתה מה הכניס, קראנו להם. הומור פרטי, לעתים שחור, אפיין את שיחותינו היומיות, וכמה הרבה צחוק. כמה צחקנו, כמה חווינו את החיים אחת של השנייה. זכינו להיפרד מפנינה. כמה רציתי עוד. במשך תקופת המחלה עברנו על תמונות מהבית וקיבלתי ידע על תקופות טרום היוולדי בצריף במחלול, מכרים עלומים והורים בתחילת דרכם בארץ. אני לא רציתי להתקרב למקצוע ההוראה כי אחותי כה היטיבה בו. בסוף, עקב הנסיבות ובעידודה הסוחף, הפכתי גם אני את עיסוקי להוראה. כמה אני מודה לה. עצות והתייעצויות על עבודה וחינוך היו על בסיס יומי. איזה מורה מופלאה היא הייתה, מיוחדת במינה. הדאגה והרצון להיטיב איתי אפיינו אותה, ואהבתה הורעפה גם על בנותיי. פנינה צעדה איתי יד ביד. מתוך ספרה, אין יום שאנחנו לא מדברות. הקשר בינינו איננו קשר רגיל בין החיות. זכינו שמתוך הקשיים נוצרה אחווה מופלאה ונדירה. אין סוף לגעגוע. תודה על השנים שהיו. דורי הבן הצעיר. בעוונותיי.
כמה צעיר צריך פנס? לא, לא. כתבתי קצר, אחד כי מיכל הזכירה את זה, אנחנו לא מחזיקים במעמדים האלה יותר מדי, אז בחרתי לשתף שני זיכרונות. הזיכרון הראשון הוא ייעוד. מעטים האנשים שאפשר להגיד שהם עוסקים בייעוד שלהם. כזאת הייתה אמא שלי, המורה בלב ובנפש. לאחר פרישתה מההוראה מקדה את כל תשומת הלב להוראת הנכדים. עד שלא נגעה בכל אחד מנכדיה והצליחה להגיע אליו או אליה בדרכה הייחודית, לא שקטה נפשה. ומי היה האגוז הקשה ביותר? חיימקה. ידעתי שתגידי את זה. הקשה ביותר לפיצוח, אדון רווה הצעיר שלי. הוא לא שחרר ולא היה מוכן ללמוד אנגלית, וכמה שהוא שם יותר מחסומים ומשוכות, ככה הוא דרבן אותה יותר, עד שלבסוף היא הצליחה להגיע גם אליו. וכשזה קרה, היא לא ידעה את נפשה מרוב אושר וגאווה. זאת אמא שלי. הזיכרון השני הוא דאגה. אמא שלי הייתה האדם המודאג ביותר שאני מכיר. היא פשוט דאגה מכל דבר. אנחנו, אביעד, מיכל ואני, פירשנו את זאת בפולניות יתר, על אף שהיא בכלל לא הייתה פולניה. אבל היום אני יודע להגיד שזה הגיע ממקום כן ואמיתי של דאגה לזולת. זאת אמא שלי. ליבה, אשתו של אביעד, הכלה של פנינה. אז קודם כל נזכרתי שבפעם האחרונה ששרנו ביחד זה היה בסוף שבוע האחרון בקדם. נכון. שהיינו ממש לפני פעילות ופתאום הייתה שם איזשהו זמר שעמית עף עליו ועשינו שם שירה בציבור ופנינה הייתה ממש, אני חושבת שיש אפילו אחת התמונות של השרה שם. זה היה ממש כל כך נהנתה שככה ישבנו שם איזה שעה. אז קודם כל אני חושבת שפנינה הייתה מסוג האנשים המאוד מיוחדים, שהייתה להם את היכולת לגעת בכל אחד. תמיד זכרה הכל. אם יש לך משהו חשוב בעבודה, אז לשאול איך היה, אם איזה בדיקה, איזה קורס, לכולם, לנכדים, לילדים. ואף פעם לא פספסה שום דבר, ממש. היום הראשון של האוניברסיטה, היום הראשון בגן, הברכות. אז קודם כל, המון תודה על מה שהיא הייתה בשבילנו, בשביל המשפחה הפרטית שלנו, לאביעד, לגיא, לעידו ולשירה, ובשבילי. והמעטפה הזו, פנינה נהגה לקנות לי, לימי ההולדת, תכשיטים. הכירה לי ככה את מגנוליה, רוני קגן, ויש לי מלא קופסאות כאלה עם תכשיטים שלה, ועל הקופסאות ישבה המעטפה הזאת 2 ולפני איזה, אני חושבת משהו כמו שנה, כאילו, אני כל הזמן חשבתי שזו ברכה שאביעד כתב לי ליום ההולדת. כי גם היא הייתה במעטפה כזו אדומה, והחלטתי ככה לפתוח אותה ולהעביר אותה למקום אחר. ואז התברר לי בכלל שזאת ברכה שפנינה כתבה לי ליום ההולדת, האחרון שחגגנו ביחד, ואני חושבת שזה מסכם די, כמו שהדר אמרה, הברכות שלה הכי קולעות ומרגשות, אז זו הייתה אחת מהן. אביבה יקירתנו, הקדמנו, זה היה ב-30 ביולי 22. הקדמנו לחגוג לך, אבל מבטיחה שהגיל הנוכחי יישאר עד יום ההולדת. תמיד דאגתי עד היום האחרון להיות בשנה הקודמת, וזה היה שבוע לפני.
מאחלים שהנווה המדהים שהצבתם יכיל את כל שחלמתם עליו. מאחלים שכל שתעסקי בו יגרום לסיפוק והנאה. שתמשיכי להיות האמא המגניבה, האישה התומכת ומפרגנת, הקלה הכי טובה שיכולנו לאחל לבנינו ולנו. תודה לא תבטא את החיבוק שאת מעניקה לי ולאריה. הכל בא מכל הלב וחודר עמוק לתוכו. היכולת שלי לשפוך ולחלוק, לשתף במכאוב ובלבטים, מביעה את יכולתך לתמוך ולסייע, להכיל ולחבק. כל זאת איננו דבר מובן מאליו. מביטים בסיפוק ובאושר על כל מה שבניתם, חלום של כל הורה, שימשך, רק שימשך, בבריאות טובה, באושר ושמחה. באהבה גדולה, אריה ופנינה. משהו מיוחד עבורי. לא מכיר, שמי אילנה, אני בת דודה של אריה. האבות שלנו היו אחים, ולצערנו אריה גדל בלי האבא, ואבא שלי הרגיש באיזשהו מקום את מה שהוא יכול לעטוף אותו ולהיות כאילו במקומו. זכינו לבת דודה אהובה פנינה, זכינו לקבלך למועדון בני הדודים. לבני הדודים. לצערי הרב הצטמצם המועדון לאחרונה. הכרתי אותך כשהייתי כבר בת 12. זוכרת אותך בחתונתכם, שעבורי הייתה חתונה בין הראשונות שהשתתפתי לאחר עלייתי לארץ. ידעתי שאבי, זיכרונו לברכה, מאוד התרגש לקראתה. ראה את אחיינו שלא זכה להכיר את אביו, מקים משפחה עם בחירת ליבו. זוגיות שראויה להערצה. הייתה הפסקה ארוכה בקשרים, מכיוון שזמן קצר אחרי החתונה נסעתם לארצות הברית וחזרתם כמשפחה עם 2 ילדים מקסימים, מיכל ואביעד. התחברנו חזרה אחרי שובכם. הייתי כבר נשואה לצבי, והקשר איתך פנינה היה מיידי. לא היה ספק שאת חלק מאיתנו. אפילו לפעמים חשבתי שאת בת הדודה ואריה בן הדוד. שמענו על ביקורים הדדיים בחוג בני הדודים, איתכם, עם חנה מלכה ויוסקה ז"ל, ואנחנו. גלשנו לשיחות שבועיות ארוכות ומעמיקות שחסרים לי מאוד מאוד. אהבנו לספר על מהלך השבוע, כמובן הנכדים, כשאת סיפרת לי עליהם, ממש הרגשתי את גאוותך, תיאורך על כל אחד ואחד מהם היה כל כך מיוחד. פנינה יקירתי, אבי ואמי היו מאוד גאים לראות את מה שהובלת בבני משפחתך. ללימודים של אריה, נתנו לך את הקרדיט בפרויקט. אמי תמיד הייתה מוסיפה פתגם, יש ראיה בונה ויש ראיה הורסת. כמובן מקומך היה בתחילת המשפט. בסיכום, הייתה לך ולאריה הצלחה ענקית בבניית המשפחה. אפשר היה להרגיש אתמול ליד מקום קבורתך. צר לי שאהבת המשפחה לא מתורגמת לתרופת פלא. בטוח היית ממשיכה בבריאות טובה. אריה יקירנו, קיבלת מפנינה אנרגיות רבות, ואנחנו גאים מאוד מאוד בתפקודך,
ומאחלים לך עוד הרבה שנים של בריאות בסביבה העוטפת שלכם. כעת המועדון יתרוקן ממך יקירה ומיוסקי האהוב, אך אנו נמשיך לשמור על המועדון. אוהבים ומתגעגעים, יהיה זכרך ברוך. טוב, אז גלעד, בן 33. אני אעשה את זה קצת יותר שמח עם חוש ההומור שיש לי, ותמיד הייתי מצחיק את סבתא. אז אני גלעד, אני הנכד הבכור. תמיד סבתא הייתה מתרגשת שאומרת שהיא מדברת עליי, והיינו מדברים, ואתה הפכת אותי להיות סבתא, ועד היום זה מלווה. אז לקראת היום חשבתי על איזה ברכה אני רוצה, התחלתי לרשום לעצמי נקודות על כל מיני זיכרונות ילדות שיש לי, וגם שעשינו אתמול עשינו ערב לכבוד סבתא עם מאכלים שהיא בישלה, אז התחלתי להסתכל במתכונים וגיליתי שאני הולך לתחרות מאסטר שף, פשוט רשימת מצרכים וסברה אחת, עכשיו איך אתה מתקדם הלאה. כן, אז היה שם תפוח אדמה, מרגרינה, אוקיי, מה אני עושה עם זה? איך ממשיכים הלאה? הוא קיבל את הבוקס של אסף גרנית, הוא אומר לי. כן, היה אתמול מאסטר שף. ואז שהתחלתי, הכנתי את הבטטות, ואז כזה, שאני התחלתי להשרות את הבטטות ולחתוך, ואז אני רק בראש מריץ מה סבתא הייתה אומרת. אז הייתה אומרת, בטוח זה טעים, ואם לא, אז לא נורא, אני גם ככה לא תואמת את זה, אז זה לא משנה. נכון, בבטן הכל מתערבב. תאכלו את הפירות, כל אחד לחוד, בלאו הכי בבטן הכל מתערבב. שזה מדהים איך המשפטים האלו עוברים מדור לדור. פשוט אותו דבר. אז רשמתי כל מיני זיכרונות ילדות ודברים שאני זוכר שסבתא הייתה עושה. אז דבר ראשון זה שכל שישי, כל ארוחת שישי היה מרק אחר תמיד, אבל היה תמיד את המרק עוף שלנו. של הילדים. ולי תמיד הייתי מקבל את הכנף של העוף מכובס. אף אחד לא מבין איך אני אוהב עוף מכובס, רק בזכות סבתא. עד היום אני אוהב עוף מכובס, כולם פשוט מסתכלים עליי, לא מבינים, אבל אני מת על זה. כולל המרוקאי שלך שלו, כן. לא מבין מאיפה נפלת לו. בדיוק, אבל לי תמיד זה היה שמור, תמיד הייתה מרק עוף, לא משנה מה. וגם כשהייתי בצבא והייתי חוזר, ועדיין למבוגרים את המרק המיוחד שלהם, אני הייתי עם המרק עוף של הילדים. עוד דבר כזה שפתאום נזכרתי, זה תמיד המיץ פטל שהיה במזווה. תמיד היה מיץ פטל, לא משנה מה, היינו מכינים את הכוס, איך שהיינו מגיעים יום רביעי אחר הצהריים, זה היה יום קבוע שלנו, עם סבתא, הייתה מלמדת אותנו אנגלית, היינו מגיעים, הייתי עושה את הכוס מיץ פטל, ועולים למעלה לשיעור. תמיד הייתי הראשון. מאז באמת, ותמיד כזה, ההכנה כזה לשיעור אנגלית, להבין למה זה חשוב, זה המקצוע הכי חשוב, לא הייתי מבין למה, מתמטיקה, זה הכי חשוב זה אנגלית. ובאמת היום שאני כבר בהייטק, אז אני באמת מבין את כל למה היא אמרה את זה. ובאמת רק בזכותה שלי את האנגלית שלפי דעתי היא טובה, ומלווה אותי עד היום, קישורים. קייטנת סבתא, אני זוכר שזה היה הקייטנה, יותר שווה מכל קייטנה אחרת, הייתה מפנקת אותנו מאוד, זה היה לוקחת אותנו לפארק הירקון, בסרטים וזה, והייתי מחכה לזה יותר מהקייטנה של המתנ"ס ויותר מכל קייטנה אחרת. וזה גם כזה הייתי, אני זוכר לאן היא בדיוק לקחה אותנו ואיפה היינו עושים את הפיקניק בתוך פארק הירקון, וגם גיא ועידו שהיו מצטרפים, וזה כבר היה קשה אז. זה כבר היה הופך להיות אירוע אחר. לא
חוסכים להם. לא, אנחנו... עוד זיכרון כזה שמבין הערבים זה גם בארוחות שישי, החלוקת גומי, בסדר? את האירוע, חינוכים, והיה נפתח הארון למעלה שם בזה, מעל השיש, ואז היה את הגומי, ואז כל הילדים היו רבים עם אביבה ואבא על הגומים. מי נוגע לאבי? כן. לגמרי. הקליינטים העיקריים, עד שעומר הגיע, ואז עומר היה אחראי גומי. אחראי גומי, כן, היה לו... והוא לא היה מפנק. וגם אתמול סיפרו כזה שזה עוד דרך של סבתא להגיע לעומר, שעומר היה קצת עצבני, קצת זעפן, ככה היא צריכה להגיע אליו, ואז הוא היה לוקח את הגומי ומחלק לכולם. הוא לא האמין אתמול שהוא היה זעפן. כן. פתחנו לו, גילינו לו עולם חדש. זה כזה כל מיני זיכרונות ילדות שהיו לי. עברתי גם על הספר של סבתא. היו שם הרבה דברים מעניינים, בין אם זה היה מסע לארצות הברית שעבר דרך אירופה, ביורוטריפ שהם עשו. והיו שם כמה נקודות מצחיקות, בסדר? שהם ישנו באיזה הוסטל שהם הגיעו אליו בלילה, בבוקר הם הבינו שזה בית מחסה להומלסים. לא יודע אם קראתם את זה, יש שם ממש סיפורים מצחיקים, שהם עלו לסוג של מעבורת קוז כזה ולא היה לכם אוכל. זאת אומרת שהיה רק עוגיות ובונבוניירה, ורציתי לעשות איזה טרייד של אוכל עם איזה יהודי אמריקאי שהיה לו סנדוויצ'ים לידכם והוא לא הסכים, למרות שניסיתם לשחד אותו. וגם על כל הדרך שהיא הלכה להוראה, וגם איך שהיא חתמה את הפרק של הוראה, שזה באמת זה שהיא לימדה אותנו, וציינתי את זה של האנגלית, וזה באמת רק בזכותה. אני חושב שהפסיכומטרי עבר לי, האנגלית היה כאילו, תמיד המבחנים באנגלית שאני זוכר בילדות ועד הפסיכומטרי, תמיד זה החלק הקל בשבילי, ובאמת זה רק בזכותה. קשה לי להאמין שהיא כבר לא בחיים, שהיא לא ראית אליי, שהוא כבר בן שנתיים. אני יודע שהייתה מאוד גאה בסבא. היום איכשהו איתנו, לפנק אותו ושולח הודעות. אני יודע שזה מאוד חשוב לה, ואני יודע שהייתה גאה בך, האמת, שהיא רואה אותך ובטוח שהיא רואה אותך. וגם באמא שלי שלוקחת את תפקיד הסבתא כמו שצריך, דואגת לאחדות המשפחה, ומתקתקת את כל האירועים והטיולים של כולם. טוב, ורק כדי לסיים רגע, כמו שמאוד משהו קצת מצחיק, אז זו אנקדוטה כזאת מצחיקה. אתר לא פה, היא אמורה, לא יודע מתי היא תגיע, היא צריכה להגיע מתישהו, שהבייביסיטר תבוא, אני לא יודע מתי זה יקרה, אבל סבא של אתר הוא נפטר גם, הוא היה סיפור, הוא היה בחור קצת מצחיק, היה לו הומור מושבני כזה של פעם, נעלל, הדוק, ואז אני זוכר פעם ראשונה שהוא פגש אותי, אז הוא עושה לאתר, מה זה, פרנק? אני מאוד צחקתי מזה, זה מאוד הצחיק אותי, והייתי חייב להגיד את זה לסבתא. אמרתי לה, סבתא, ישבנו באיזה ארוחה, מה את אומרת שקראו לנכד שלך פרנק? מה? הנכד שלי לא פרנק. זהו, זה כל מיני סיפורים. תודה, סבתא. לדעתי בחלום הכי ורוד שלה, שלי. נקרא לי המיקרופון. כן, רגע, שנייה. הדף והמיקרופון לא הולכים ביחד. אז אני אומרת שקודם כל תודה. כי הדברים, המילים היו כל כך קולעות וחמות, ובעצם היא הייתה כל כך מגוונת, ואני חושבת
גם מי שאולי לא היטיב להכיר אותה, מכיר אותה גם דרך הערב הזה. ואני רוצה לספר לכם גם אנקדוטה. יש לנו, לא יודעת אם, כאילו, לשיטתי זה בכל משפחה, אבל אתם ודאי מכירים את זה שכשהילד שלכם עושה משהו שהוא לא קשורה, אז זה תמיד הילד שלך לא הביא ציון טוב במבחן. תראה את הילד שלך מה הוא עשה. אז זה הבן דוד של, כשילד שלך ממשיך בדרכיך, אז אומרים, הוא הבן של אבא שלו, כאילו. תראה את הבן של אבא שלו, הוא אוכל כל כך יפה. אז אני רוצה לספר לך, ויכולת לצחוק מכל הלב, וזה יעידו רבים וטובים, שומעים אותי למרחוק, וגם את אמא שלי שמעו למרחוק. זה להיות רגיש למצוקת אחרים, ותמיד לחשוב על החלקאים והנתקאים. ראי דוגמת פרנסיס, שבאמת, אלוהים שישמור, היא באמת סיפחה את כל העולם ואשתו. זה לכתוב איתה ספר ולהמציא לה נושאים כדי שהיא תישאר איתי כאן לתמיד. זה להיות יעילה. לאמא יש איזה סיפור שאני לא יודעת אם אתם מכירים, כאילו חלקכם אולי שמע. היא תמיד הייתה צריכה לעשות משהו, היא תמיד הייתה צריכה להיות עסוקה במשהו. היה איזשהו יום שאיזו חברה באה לבקר אותה, והם ישבו וצחקו, היא לא כאן איתנו אז מותר לי לרחל עליה. והם ישבו וצחקו וככה בילו אחר הצהריים מקסימים, וזה ממש לא היה טיפוסי לה לשבת עם חברה על כוס קפה. היא עברה את מפתן הדלת, ואז אמא, איך שרפה לי את כל אחר הצהריים. זה אמא שלי, כאילו. היא יכלה לעשות משהו, והיא שרפה לה את כל אחר הצהריים. זה לשוחח איתה שעות בלי שיסתיימו נושאי השיחה. זה לנסוע איתה לחול ולא אוהב את אותם דברים, גם כשאנחנו שלושתנו נסענו יחד, וגם כשאני נסעתי איתה לאמסטרדם באחד על אחד. זה להחליף מתכונים, לארח מכל הלב, ללמוד ממנה כל פעם על אפשרויות אירוח חדשות. היא לימדה אותי לעשות פרחים מצנוניות, באמת, דברים הזויים. זה ללמוד מהטובה ביותר על אבני היסוד של החינוך, על הערכים ועל מה אף פעם לא מוותרים. לדעת להביע ולכתוב מעומק הלב את כל מה שאני חשה, להיות נדיבה במילים ומעשים ותמיד לחשוב צעד אחד לפני האחר. לדבר לילדים בגובה העיניים, לא לוותר על העקרונות שלך, לדחוק הצידה את הרצונות והתשוקות שלך, להיות בת זוג מכילה עד אין קץ, להיות אשת משפחה למופת, לראות דברים מנקודת מבט גבוהה, לגלות שאת משתמשת בפניני הלשון שלה, שהיו שייכים לאמא שלה, ולשמוע את הילדים שלך אומרים את אותו דבר, להיות חברת אמת. על כל הדברים הללו ועל שפע עוד, אני ממש גאה להיות הבת של אמא שלי. אז תודה לכולם שבאתם. אנחנו תכף נגיש כינוקים. ומקווה שנהנתם, אני ממש. אז תודה. תודה של יונתן. שיר שאני לא יודע פה אם כולם מכירים, כנראה שצעירים קצת יותר, אבל בכל זאת אפשר להסתכל על המילים. בקשתי לסיים עם השיר הזה. כשהשמש נמחקת בשמיים והלב מטפטף לי דרך העיניים החומות, אז אני זוכר שיש ידיים שרוצות אותי קרוב. אני יודע שזכיתי